ניצל פרודקשנס. שלום לכולם וברוכים הבאים לשניצל פרודקשנס. נמצא אתכם פה דניס ויורה. ויורי. כן. אז אנחנו פה בדיאבלו 3. אתה רוצה להגיד להם משהו לפני שנמשיך? כן, אנחנו עכשיו רוצים לצלם איזה פרק קטן. עכשיו יהיה פה איזה בוס, כי אנחנו רוצים לראות אם אתם טוב, את הסרט דרה שאני ודניס נעשה, אנחנו נתחיל הכל מחדש. פשוט חשוב לנו לדעת אם שווה לצלם על זה. אז תגיבו, וזה וזה. וכל מיני דברים, וככה נצלם על הסדרה הזאת יותר. והנה עכשיו אנחנו נצלם. שזה לא נשמע. אין לך HP. כן. עכשיו אתה יודע איך אני משחק לפעמים עם לאגים. כן, זה בגלל שאני מצלם. ברגע כשנכנסתי לחדר יש לי... היה לי אפס. או פאק. אז ככה, אנחנו עכשיו עומדים ללחם באיזשהו בוס שאני ביור לפני בערך שעה, שעתיים. כן, לא הצלחנו לעבור אותו איזה שלוש פעמים בגלל שהיו לאגים. בשביל ביור, אחי, כל שנייה מת ואני לא יכול לבוא ירד לשום אחר כדה. איזה שיש אז בכלל המשחק מבוסס על ההמשך הסדרה דיאבלו 2 שאיפה שאתם הורגים את דיאבלו דאבלו בלה ואז הוא קם לתחייה. אני לא באמת עקבתי אחרי זה כל כך לפחות עניין אותי אלא שאני יודע ש... בהמשך זה משהו יותר עניין אותי. אני יכול לעשות אותי במשחקים של דיאבלו אבל בא לי לנסות את שתיים אם זה... ומה שלישי הוא כיפי ואמרו שהוא כאילו דומה קצת... מה שכאילו מבאס פה בדיאבלו זה ש... אני דקה מוריד פה את הווליום זה שהמשחק פשוט נהרס טיפה כי בשתיים היית בוחר את איזה סקילים אתה רוצה, איזה בילדים, כל מה שאתה רוצה כאילו, אתה זה שהיית אחראי להצבה על הדמות שלך ולא פה, כאילו, כפי שאתם רואים הסקילים פה מוזנים כאילו, יש לך פה יש לכם פה ארבע פריימרי, כאילו ההתקפה הרגילה שלכם רפיד פייר שזה אצלי, שזה רגע, מה זה סלו? אני אעשה את זה, לא, אני צריך את זה. יש לך פה רונות שמוסיפות בונוסים לזה. כאילו כל מיני דיפנסיב, הנטינג, מה שלי יש. דווייסס, כל מיני חרטה. וארקרי. ופאסיב סקיל זה סקילים מהצד. איפה יש פה צ'סט? אוקיי. אז יאללה, בוא נמשיך. אם מקסימום לא נצליח להרוג את הבוס ואני דווקא די מאמין שזה לא כל כך מהר יקרה אני מקווה שזה נצליח על הניסיון הראשון בוא נעבור על הסרטון קיצר זה איזשהו מישהו שעבד עלינו כרגיל כמו שבכל דיאבלו אז אני משחק כדמון הנטר יורה משחק כברברי כן אנחנו הורגים אנשים יותר נכון איזשהו שדים כאלה מזורים פריקים או פאק חוזרים לי טיפה לאגים אבל לא נורא לא נו תמיד יש לך חר מזל כשאנחנו בקרבות נגד בוסים או משהו כזה אפינג אדום אז אם אתם לא ידעתם דיאבלו 3 עכשיו יעבוד על ה... כאילו שצריכים להתחבר לסרבר וכל זה כדי לשחק בו גם עם סינגל לבד אין מצב כזה שאתם יכולים לשחק אופליין נראיתי כמה דברים פלוס 5 דקסט יש לי יותר טוב אוקיי ועכשיו מזדמן תתרכז עכשיו זה מה שלא עבוד אוקיי כדי שלא יהיה לנו נחספון זה לא רפיד פייר פגע בי
היי, פגע בי עוד יותר. אני אנסה כמה שיותר להתחמק. פאקינג מוריד הרבה. או פאק, דניס דנס, פה תמיד תהיה עכשיו בזוזה. או, אני מת. גם אני, איזה כיף. אבל לפחות יש לנו פה קצת פרוגרס, הגענו לחצי חיים שלנו. אוקיי, ואם אנחנו מתים, אז אנחנו צריכים להתחיל הכל מחדש. לא, עכשיו זה רק זה. כאילו הקטע שפה, שאנחנו נכנסים. ואללה, בואו ננסה עוד ניסיון. אוקיי, מקסימום נחזור אליכם כבר. יאללה, סע. אוקיי, באוויר. מן הסתם. טוב, אני אשמור את שלושת הבורסים האלה לבוס הגדול. רגע, אתה לא יכול לזמן אותם כל הזמן? לא, זה לוקח כאילו הרבה זמן. אז בוא נצא מה אהבנו במשחק ומה לא. יורי, אתה רוצה להתחיל? או שאתה רוצה שאני אתחיל? קשה לי פשוט קצת לשמוע. שכחתי להוריד את הווליום בקטנה. סבבה, אז אני אגיד מה אני אוהב ומה אני לא אוהב. כאילו, מה אהבתי ומה לא. אהבתי את המשחק כאילו גרפיקה. המשחקיות בו עדיין קיימת. וחתול שלי מפיל על המחברות, איזה כיף. החתול תמיד הורס. שנייה, אני ארסס עליו טורטורנט. אני עדיין שמח לראות את עצמי בחיים. מה שאהבתי בדיאבלו שיש לו פאקינג מלא אנימציות, כמעט לכל דבר. גם המשחקיות פה, כמו שאמרתי. אפשר לעשות טריידים פה על דברים, כאילו, אתם משלמים כאילו על הכסף של המשחק, כאילו, וקונים איתם דברים. אוקיי, בואו נקווה שהפעם יצליח. או, עכשיו אני מזמן פעם. אני אפילו לא עמדתי על זה. תהיה בדוזו, תהיה בדוזו. אופ, מתתי. לא, מפקר, מפקר, לא, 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 מפקר. הנה, הנה. הצלחתי. זה אני מתתי. לא היה טוב בזה, אבל אנחנו עברנו את החצי. ניתן לזה עוד צ'אנס אחרון. רגע, יש פה סוקט אבקה. בוא נראה, מה זה פלוס 7? שומע, אני צריך לעזור לתקן את הארמור שלי. כן, בוא נראה לך מה, דרך אגב. המערכת של הטלפורטינג פה זה, אתם לא צריכים לקנות מגילות, זה לוקח זמן לטעון. הפורטל נמצא פה. מה החדש פה זה הקרפטינג, שאתם יכולים לעשות קרפט על נשקים שאתם רוצים, כאילו וגם מוקדים. למשל פה, לאקס, כל מה שאתם צריכים, אתם רק צריכים את האבקות האלו. איך לעשות את זה? אתם נכנסים לקטגוריה הזאת שפה, ועושים על האפשרות הזאת, כאילו לחצן. לא ימיני אלא שמאלי, טעות שלי, וזהו, יש לכם אבקה. רוב המצבים תגיעו למצב כזה שיש לכם פאלן טוט שאתם יכולים לעשות מזה רר. זאת אומרת, איפה זה? הנה רר זה משהו שעושה פעם ב. הנה למשל בלט, אני צריך ארבע שיניים שהבאתי ליורה וזה. אז מה שחכם פה לעשות זה שלא כולנו נצליח כאילו נהיה באותם רבונט וזה ונבזבז סתם כסף, אלא שכל אחד יעסוק בקטגוריה משלו. זאת אומרת, אני עושה את הקרפטינג לנשקים ואתה עושה את היהלומים. כן, יהלומים שזה דבר מאוד חשוב במשחק, שנותן פה כאילו כל מיני בונוסים. למשל על נשק גיים נותן 4-8 איזה דמג', ועל משהו אחר הוא נותן פשוט יותר סטאר, שזה מה שטוב בשביל יורה. אז ככה, פה יש לכם כאילו התפתחות כאלו אנחנו מקבלים, כאילו אתם מוצאים ממפלצות, ואז עולים לזה לרמה אחת, רמה 2, רמה 3, רמה 3 זה המקסימום, ויש פה 4 סוגים. טופז, אם אני לא טועה, זה לאינטליג'נס שזה וויזרד ודוקטור ויץ' וכל זה. גם זה כאילו סטרנט לברבריאן ולמונק. אמרול זה בשבילי, ו... המטייסטי לא יודע, זה פחות או יותר בשביל חיים. כאילו הם נגמרים לכם החיים יותר מדי מהר, וזה נותן לכם כאילו יותר HP וכל זה, כדי שלא תמותו יותר מהר ותקבלו כאילו על כל התקפה יותר HP. טוב, אז בואו ננסה עוד פעם אחת.
סבבה, בוא. ונסיים כבר. כן, כן. לא בא לי בטוב. כבר שתיים בלילה. וואו. כן. המשחק הזה ייקח לכם את הנשמה אחרי שתתחילו לשחק בו. אנחנו מזהירים אתכם. כן. זה מה שקרה לי ולדניס. למה שאנחנו לוקחים הפסקות ואנחנו התמודדנו עם זה, כמו שכל העולם, עם זה אנחנו לא יוצאים לבחוץ, זהו, אפשר להתחיל לרוץ את הבגדים את 2012 בשבילנו. ובלה בלה בלה. מה שאהבתי פה במשחק זה גם כאילו הזה של הריסת דם הזמן תוצאה. מה שאהבתי פה זה ההרס פה של המשחק. כי יש פה ממש הרבה ארץ וגם יפה ננמציה הכל ביטל נעשה לו סתם טוב ככה עכשיו חיים? יש פה מלא נראה לי ש... בטוח יש משהו בבוריסים פאק אוקיי, אני אהיה פה בפינה. סבבה. טוב, טוב, טוב. אוי, אוי. שיקרה נס ונעבור את זה. נחזור אליכם כשנערוק את הבוס כבר לקראת סיום. טוב, לא עזור, בואו נפסיק כבר לצלם ו... לא, אני אומר בואו נחזור אליהם כשכבר נערוק את הבוס שיראו מה יקרה אז. טוב, סבבה. טוב, אנחנו כבר נחזור אליכם, יאללה, נתראה עוד מעט. שלום לכולם וברוכים הבאים לשניצל פרודקשנס. נמצא אתכם פה דניס ויורי. כן. אני ממשיך לצלם. שלום לכולם וברוכים הבאים השבים לשניצל פרודקשנס והפעם אנחנו שינינו את התקפיתה שלנו. אני רוצה ללמוד פעם. אחי, הנה אנחנו מנצחים אותו. אוי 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 אוי. יא, וניצחנו אותו. טוב, בניסיון הרביעי שלנו. סוף סוף ניצחנו אותו. הללויה. וואו, כמה דברים זכינו. אוקיי, ובוא נראה מה קיבלנו. הלה פאקינג לויה דניס. אחרי זה 5-6. פעמים. כן. פאק. אופה, מצאתי לי בינתיים מכנסיים יותר טובות. טובות. נאס. טוב, יש לי שלוש דברים של אורר. שלוש? יפ. וואו, לי יש כול שתיים. וכדי לגלות את הרר אתם לוחצים לחצן ממני פשוט. אוקיי, תמיד ברר יוצא לי רק בולשיט. ויורה יוצא לו דקסט דרי זה למה חלק מהבגדים שלי יש לי רר. יצא לך משהו בשבילי? בבקשה תגיד כן. לא. אני שונא אותך, זהו, אני יוצא. בוא נעשה את הזה. והנה הצבע שלנו. וואו. קאבו. שנייה חשבתי שאבן דיברה. היא לקחה את האבן לנשמה. אוי ווי. טוב, בוא נלך. טוב, זהו. כן, טכנית, בוא נחזור שנייה אחורה. כן, ואני צריך לשנות את הסקילים שלי. רגע, בוא, צריך ללכת לעיר. כן, שנייה, תן לי רק לשנות אותה. שתי דו, זה בסדר. מרקט, נעשים את ההתחמקות שלי כרגע. סקסית. סנטרית. זה אני משנה למה שהיה קודם. סכינים, כן, זה הכי טוב. זה חד פעמי שהחלף. סטפר. זה סבבה. יאללה, בואו חוזרים לעיר. לצ'אבה. אחרי שמתנו 5 פעמים. בלה בלה בלה. ועכשיו נצטרך לדבר איתו. ונראה שסיימנו את טאק 2, חכה רגע.
ניתן לעשות ריפר לכל הדברים והכל, ונסיים את הפרק להיום. אם אתם רוצים שנמשיך אז אנחנו נעשה את זה, אבל לא בזמן הקרוב, כי אנחנו רוצים לעשות את זה על difficult hardcore, כאילו להתחיל מחדש, כאילו מההתחלה כאילו של של דיאבלו, אבל ברמה יותר קשה. אז אני מקווה שתאהבו את זה. אני הייתי פה, קוראים לי דניס, וקראו לי יורי. כן, אנחנו מוכנים. טוב, תודה שהייתם פה. קומנט, לייק וסאבסקרייב. יאללה ביי. תשתפו את ההורים, אל תשכחו. כן, ההורים מתים על הסדרות שלנו. כן, במיוחד האלה. ודרך אגב, חזיר המשוגע יוצא עוד מעט. בקרוב. יאללה ביי.